למה בולגריה טובה לרלוקציה מישראל וכל המדינות האחרות? חבר'ה, קודם כל, החיים בבולגריה היום, אנחנו שתי אנשים, יש לנו בית, יש לנו אוטו, וכמה כסף אנחנו צריכים בחודש. יש לי קצבת נכות מישראל בסכום של 4 ומשהו אלף שקל, וזה בדיוק מספיק לנו לחיים. מה זאת אומרת מספיק לחיים? זאת אומרת, בואו אני אענה לכם כמה מיסים. יש לנו בית בכפר, יש לנו שטח ענק עם בריכה גדולה. כמה אנחנו משלמים פה? משלמים אנחנו פה מיסים לבולגריה 20 יורו לשנה. 20 יורו לשנה. זה לא ארנונה, זה סך הכל כל המיסים, שום דבר לא משלמים יותר. אם בטח אתם משלמים מים, אנחנו משלמים חשמל, חוץ מזה אין הוצאות. ההוצאות זה דלק, אוכל וחיים בשקט. בגלל זה הבולגריה מאוד מעניינת בשביל רלוקציה, ומאוד חשוב, אצל בולגריה וישראל יש הסכם שבן אדם שעושה פה, יש לו קצבאות, לא פנסיה, קצבת זקנה, קצבת נכות. אם אתם עושים את הרלוקציה, מקבלים סטטוס בבולגריה, זה פרוצדורה שלא כל כך יקרה. אתם יכולים לגור פה ולקבל את הקצבאות שלכם בישראל. זאת אומרת, אתם לא צריכים לחזור לארץ, אתם צריכים רק לשלוח פעם אחת בשנה אישור חיים לביטוח לאומי, וזהו, 28 לחודש, כסף נכנס בבנק שלכם, ואף אחד לא לוקח ממכם את הקצבאות. זהו, למה זה לא גן עדן?